אנחנו לומדים היום את הסיפור אולי הכי מרכזי בספר בראשית, והוא ודאי הכי מרכזי בתודעה הישראלית החדשה. זאת אומרת, אם שואלים אדם שכמעט לא יודע תנ"ך, את העקדה הוא בדרך כלל מכיר אולי לא מן התורה, אלא משירים על העקדה. כן, זה סיפור מאוד מאוד, מה שקוראים היום סיפור מכונן. והסיפור מתחיל במילים, והיא אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ויאמר אליו, אברהם, ויאמר, הנני. אז לפני שאנחנו נכנסים לגוף הסיפור, יש כאן שלוש מילים שמחייבות פירוש. ואלה המילים אחר הדברים האלה. אני אומר לכם שבספר בראשית הביטוי הזה, מטבע הלשון הזה משמש בשתי הוראות, וזה מה שמקשה עלינו. הוראה אחת שאומרת ממש, אחרי הדברים הקודמים. וזה חוליה מקשרת בין הסיפור הנוכחי והסיפור הקודם, על דרך שאומר עבר זמן לא רב, בין מה שהיה מקודם למה שיבוא עכשיו. אבל יש גם שזה ביטוי יותר טכני שבא ואומר, עכשיו מתחיל סיפור חדש שאומר בפני עצמו, שעומד בפני עצמו. ואני חושב שחשוב לנו לברר באיזה הוראה זה משמש בעקדה. ובדרך כלל במקרים כאלה אנחנו מתחילים מן מה שחז"ל או רש"י קורא ממש, אלא יותר מרוחק. השאלה אם זה באמת אחר הדברים האלה ממש. לשם כך צריך לקרוא במהירות רבה את פרק כף א', ולראות מהם הדברים שיש שם, ולראות אם הם משמשים רקע הכרחי להבנת העקדה. זו המטרה שלנו עכשיו. נא להפעיל את הזיכרון שלכם ולחשוב מה כתוב בפרק כף א'. האם העקדה בתודעה שלכם עומדת בפני עצמה? או שהיא קשורה לפרק הקודם. אז יש לכם ספרי תנ"ך, לי יש כאן צילום של פרק כ"א. אנחנו כבר לא יכולים לקרוא את זה, זה שלושה סיפורים יש שם. אבל אם נלך לפי סדר כתיבתם, הסיפור הראשון הוא הולדת יצחק, הסיפור השני הוא גירוש ישמעאל, והסיפור השלישי הוא הברית של אברהם עם מלך גרר. עכשיו ברור שהולדת יצחק שייכת לעקדה, לא? זאת אומרת, הייתי מוסיף את המילה הולדתו הניסיית המאוחרת שלאחר ייאוש של יצחק היא רקע הכרחי להבנת העקדה. אני רואה, אתם יודעים שאנחנו מבחינים בין פרוזה ושירה במקרא, סימן ההיכר הפשוט ביותר הוא לא רק שהעברית מרוממת בשירה, חייתו ארץ, רמה בים וכיוצא בזה, אלא שיש תקבולת. עכשיו אני אקרא לפניכם את הפסוקים שמדובר בהם על הולדת יצחק, ואתם תראו שזה דרגת ביניים בין שירה ובין פרוזה, וחשוב לדעת שאנחנו קוראים לזה פרוזה מרוממת, אתם יודעים. הורגים בעיה על ידי הגדרתה, זה שיטה ידועה. אחרי שמגדירים את זה היא כבר פעם מפסיקה להטריד. אבל זו תופעה מעניינת שלא קיימת כל כך בעברית חדשה או בספרות חדשה. על כל פנים אתם תראו שזו ממש כמעט שירה. כן, אני קורא את זה תוך התאמת היסוד השירי. ואדוני פקד את שרה כאשר אמר, ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר. ותר בטל את שרה לאברהם בן לזקוניו, למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. וימול אברהם את יצחק בנו, בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. אתם רואים, זה לא שיר טהור, יש כאן גם אינפורמציה וכו', אבל יש הרבה מאוד חזרות. חזרות שבאות להבליט את העובדה שהשם יצחק באמת מתאים, לא? הם צחקו, גם האב גם האם, למשמע בשורה ולא האמינו, ונצטוו לקרוא לו על שם אמונתם, זאת אומרת, להבליט את הפער האדיר שבין הייאוש שמקודם והנס שאחר כך.
אני לוחש על אוזניכם, את הילד הזה ירצה הקדוש ברוך הוא לעולם. כן, קשה מאוד, זאת יש שגיאה לקרוא את העקדה בלי לקרוא את הרקע הזה. אחר כך הוא גומל אותו, וגם שרה עוד שר השיר, ממש שיר בפסוק ז', ותאמר, מי מילי לאברהם, הניקה אבנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו, וכו' וכו'. ועכשיו היא רואה את בנה משחק או מצחק עם ישמעאל, יש על זה הרבה פירושים, אותנו הם כרגע לא מעניינים, שבסופו של דבר השם מצווה את אברהם לשמוע בקול שרה בעניין הזה. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. כי ביצחק יקרא לך זרה, שזה פסוק מאוד חשוב לעקדה, כי הוא ממש כותרת היפוכית לעקדה, נכון? כי ביצחק, אנחנו לא יכולים לשכוח את הפסוק הזה, או אסור לנו לשכוח, כי אברהם לא יכול לשכוח את הפסוק הזה. עכשיו, יש תופעה ספרותית מאוד מאוד מעניינת, אני לא יודע אם אתם מודעים לה, שסיפור גירוש ישמעאל מנוסח באותם מילים כמו עקדה. באמת, יהיה אפשר לעשות ככה על הטור, על הלוח, אתם יכולים לעשות תרגיל כזה, ואתם תראו, פה כתוב הישכם אברהם בבוקר, פה כתוב הישכם אברהם בבוקר, פה כתוב ויקרא מלאך השם מן השמיים, פה כתוב ויקרא מלאך השם מן השמיים. פה אברהם מצטווה לגרש את בנו, ופה הוא מצטווה לעקוד את בנו. אם כן, יש הקבלה מאוד עמוקה, שאומרת לקורא, ראה את הדמיון הרב שבין שני הסיפורים. עכשיו, אני חושב שמורים בבית ספר, הם אוהבים לתת לתלמידים לעשות השוואות, אבל הם אף פעם או לעתים רחוקות שואלים מה המשמעות של ההשוואה. אבל העיקר הוא זה השאלה השנייה, זאת אומרת, לעשות טבלה בבית ולבוא לרצות את המורה, ולראות שיש אלמנטים דומים, זה לא מועיל, או זה מועיל רק חצי, זה חצי המלאכה. ולמה המורים מפחדים מזה? כי זה סובייקטיבי. אתם מבינים, שורי הבית הם אובייקטיביים, עשיתם טבלה. אבל מה המשמעות שלה, זה אתם צריכים להפעיל את השכל. ואתם יכולים לצדוק כפי שאתם יכולים לטעות, אתם מבינים? מורים לא אוהבים דברים כאלה, הם אוהבים ודאויות, נכון? אבל אני לא יכול לעשות ככה, אני כל התפקיד שלי זה התפקיד השני, לא התפקיד הראשון. אז אני, כל מה שאני עושה זה אני מציע לכם אפשרויות, אני לא אומר כזה ראה ופרש. ומה שאני רוצה לומר הוא שהתורה רוצה לומר, כנראה, שאברהם עבר עקדה ראשונה. לפני העקדה השנייה הייתה העקדה ראשונה. זה לא פעם ראשונה שהוא מצטווה לוותר על ילד שלו. זה מחריף את העקדה שבעתיים, לא? זה ממש מזעזע. זה מה שיוצא כאן. זאת אומרת, יש לגירוש של ישמעאל כל מיני תוצאות אחרות, לאומיות, עתיות, פוליטיות, אבל מבחינתו של אברהם על כל פנים, שזה נקודת הראות שלנו, זה פירושו, ותר על בן, אבל יש הבדל אחד מאוד עמוק, שבעקדת ישמעאל, אם מותר להגיד כך, הוא ידע מראש שיהיה סוף טוב. איך אומרים? גם אותו אני אברך, איך כתוב שם? גם את בן העמה לגוי הסימני, כזרחה הוא, כן, זהו, הוא יודע שהוא לא ימות. מה שהגר לא יודעת. הגר בגירוש ישמעאל היא כמו אברהם בעקדה. כן, אתה רצית להעיר משהו. העקדה של ישמעאל בשביל יצחק. זאת אומרת, זה שתי עקדות שונות. הוא יודע שיש לו ישמעאל מגרש, אבל יצחק יצחק. לא, אולי זה בשביל יצחק, אבל לא בשביל אברהם. אומרת, אברהם, אתם יודעים, כתוב שרע לו בעניין בנו, אבל אחר כך אומרת התורה באירוניה, על ירא בעיניך, על בנך ועל אמתך, אז יש לו שני אינטרסים בדבר הזה. זה דבר נורא, זה לקרוא אנשים, זה לקרוא משפחה. זה הכל בדרגות מאוד גבוהות של החיים. אם כן, גם החלק השני של פרק כ"א חיוני לחלוטין לפרק שלנו. בכלל לא היינו מבינים אותו כראוי. החלק השלישי אומר שסוף סוף אברהם אבינו, העולה החדש, הגיע למחוז חפצו, ויש לו
מעין שלווה פוליטית, יש לו הסכם של אי התקפה עם השכנים שלו, עם הפלישתים. והוא יכול לחשוב שהוא יגיע למנוחה ולנחלה. אני הייתי לוקח מדרש חז"ל מיוסף ומעביר אותו לאברהם, והייתי אומר, ביקש אברהם לשב בשלווה, וקפץ עליו רוגזה של העקדה. אומרת, זה מאוד מעניין שלפני העקדה יש תמונה אידילית כזאת, אתם יודעים, של שלווה ושקט. אני אקרא לכם את הפסוקים האחרונים של פרק הוולף, זה מאוד בולט שם. למד ב' ויחרטו ברית בבאר שבה, ויקום אבימלך ופיכול שר צבאו, וישובו אל ארץ פלישתים. והייתה אשל בבאר שבה, הבדואי הזה נוטע עצים, אתם מבינים, זה השתרשות, רועי הצאן אני מתכוון. הופך לרועי צאן בדרך כלל, לא נוטים עצים. הוא מרגיש בבית, אתם יודעים מה זה לנטוע אשל, אתה מרגיש שבעוד 20 שנה אתה תענה ממנו, לא? לוקח 10-20 שנה, לא? והייתה אשל בבאר שבה, ויקרא שם בשם השם, אל עולם, ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. אתם יודעים את הפתגם האנגלי שאומר, no news, good news. שאפשר להגיד, לא היה כלום בחדשות, זה הדבר הכי טוב, לא? פותרים את כל החדשות של שעה בשתי מילים, כלום לא היה. אותו דבר זה הפסוק האחרון פה. ימים רבים לא קרה שום דבר. אני מתכוון, שום דבר רע. היה לו טוב. כך נגמר פרק א' שאני חושב שאלה הדברים שאנחנו חייבים לקחת איתנו לפרק ב'. כן, בבקשה. אם אפשר דמיון בבקשה של הפסוקים, להצביע עליהם בנקדת ישמעאל, כמו שקראת, ובנקדת יצחק. או, חבל על הזמן. אבל העיקר הוא, וישכם אברהם בבוקר, אחר כך למשל, ותישא עיניה, היא רואה את המעיין, הוא נושא את העיניו ורואה את העיל. אולי זה מספיק, לא? זאת אומרת שהגאולה נמצאת ממקודם, אבל במצוקה לא רואים אותה. יש עיוורון של הייאוש. אבל גם מלאך השם שגואל, זה באמת מאוד דומה. ושניהם נקראים נער. נער, בכלל הנושא משותף, אבל מקווה שהנחנו את דעתך. כן, בבקשה. רציתי לשאול, האם אחר הדברים האלה, האם שור של כל פרק א', האם כולו לא בעצם מבוסס במעמד של ברית בין הבתרים? דעתי, אחר הדברים האלה, אני יודע דעתי, אם זה מכוון על ברית בין הבתרים, כמה אירועים בעקבות זה שבאים לבחון או לממש קצת את ברית בין הבתרים, זה אירועים בפרק א', ואחר כל הרצף ההשתלשלות הזה שהתחיל בברית בין הבתרים, קרתה כדי לבחון את אברהם. יכול להיות, אני לא בחנתי את זה ככה, אבל יכול להיות שאם תשב בחריצות ותבדוק, לא באופן כללי במעוף ציפור, אתה תגיע למסקנה שזה או נכון או לא נכון. אני לא יודע מה מספר הכישורים, אני לא בדקתי את זה בפרספקטיבה הזאת, והדברים האלה. טוב, אתה אומר שזה דרך פרק כפל. טוב, רבותיי, הסברנו את חמש המילים, ארבע המילים הראשונות, ואנחנו עכשיו מגיעים לחידה שנייה, והיא, והאלוקים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם. עכשיו, מה פירוש המילים והאלוקים ניסה את אברהם? תחשבו רגע, למה זה קשה לי בכלל? כי אפשר למחוק אותם ולא יקרה לסיפור כלום, לא? הם לא חלק מהסיפור. הם מעין הקדמה ואומר, דע לך קורא יקר, שזה סיפור על ניסיון לאברהם, נכון? זה מה שזה אומר. אברהם לא יודע שהאלוקים ניסה את אברהם. אברהם שומע את כל אלוקים באמצע הלילה, קורא לו אברהם, אברהם, אברהם פעם אחת. עכשיו, לזה אנחנו קוראים בחקר הספרות אירוניה דרמטית, דרמטיקה אירוני. אירוניה פירושו שהמצב הוא לא כמו שנראה, או שהדיבור שלי הוא לא כמו שאני מתכוון. אני אומר שאני יודע, הכיתה הזאת מאוד מסודרת ואני מתכוון להפך, זה אירוניה. אירוניה דרמטית פירושו שהמספר אומר לקורא דברים שהגיבור אסור לו לדעת. למשל, אירוניה דרמטית זה שאנחנו יודעים שהאיש שיושב על כיסא סגנו של פרעה זה אחיהם של האנשים האלה, אבל הם אין להם מושג. וכל הסיפור אנחנו עומדים נדהמים שהם חושבים שהוא שר מצרי ומשתחווים לו ומקיימים את החלומות בבלי דעת,
ואנחנו יודעים את המשמעות, וגם יוסף יודע. דרך אגב, זו אירוניה דרמטית חלקית. כי שם אחד הגיבורים יודע, שאר הגיבורים לא יודעים. זה מושגים מאוד חשובים ומאוד מועילים בהבנת סיפורים. עכשיו כאן יש אירוניה דרמטית שלמה. לנו מגלים שזה ניסיון, לאברהם לא מגלים שזה ניסיון. אז כל חיי, עד שהתבגרתי או גם אחר כך, חשבתי שהמילים האלה פירושו, קורא יקר, אל תיבהל. זה רק ניסיון. אבל הגיע יום שפתאום נפקחו עיניי וראיתי שלא כתוב פה רק. כתוב כאן שזה ניסיון ממש, לא? לא כתוב כאן שזה רק ניסיון. וחזרה הקושיה למקומה, מה פירוש המילים האלה? מה התפקיד שלהם? אתם מבינים, קושיות הן טובות, זאת אומרת, אם הקושיות הן נכונות, הן חזקות, אי אפשר להכחיש שזה קושיה. עכשיו, יש לי הצעה הזאת. מי שקורא את הסיפור הזה, מקבל את הרושם, שהקדוש ברוך הוא אוהב קורבנות אדם. עד שלב מסוים. אוהב, רוצה, והתורה רוצה להגיד לנו, לא, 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 זה לא ככה. השם זה לא שהוא באמת רוצה את הקורבן. מה שהוא רוצה זה את נאמנותו של עבדו. זה לא אומר לנו אם זה יהיה קורבן אמיתי או מדומה. זה לא אומר לנו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, בחיי יומיום, אם אני בא אל חבר ואומר לו, תלווה לי 200 אלף שקל והוא שולף את ספר הצ'קים שלו, אני אומר, או, נהדר, אני רואה שאתה חבר טוב שלי, האמת היא שאני לא צריך את הכסף, אני רק רציתי לבדוק את ידידותך, אז זה רק ניסיון, נכון? אבל יכול להיות סיפור חילופי, שבו אני אומר, ידידי היקר, אני צריך 200 אלף שקל, הוא מוציא את ספר הצ'קים, אני נותן לו לכתוב את הספר הצ'קים, את הצ'ק, הוא כותב, ואז אני אומר לו, תשמע, לא רק שעזרת לי, אלא גם הוכחת את ידידותך. אז זה לא רק ניסיון, זה גם ניסיון. אז הסיפור הוא אפשרי בשתי הדרכים האלה. היות שהמילה רק לא כתובה, אני נותן לאפשרות השנייה. אבל בכל זאת המילים האלה מרגיעות. למה הן מרגיעות? שבמקום לחשוב על השם חס וחלילה כמו מולך, אנחנו חושבים שמה שבאמת חשוב לו זה לנסות את עבור. סליחה, כן. שאלה היא למה זה לא שתיהם? אולי עצם זה ש... אני לא יודע, לא מכיר את היטב את המולך. הבעיה זה של להקריב את הבן שלך כחלק מהנאמנות. או, בוודאי, כן. אבל השאלה היא... נכון, אבל השאלה היא אם הוא באמת דומה למולך או רק באספקט הזה. נכון. זו שאלה. מבינים, אנחנו במתח עצום קוראים את הסיפור הזה. למרות שקראנו אותו 100 פעמים, הוא מעורר כל פעם מתח עצום, כי הדרישה היא מדהימה, לא? מדהימה. והדמיון שלה למולך מזעזע, לא? מאוד קשה, זה סיפור מאוד קשה. בכל אופן זה מה שכתוב, וקדשתי לזה איזה 5 דקות, אני חושב שזה... המילים האלה ראויות שיחשבו עליהם, לא לקרוא אותם מהר. האלוקים ניסה את אברהם. ועכשיו בא הסיפור עצמו, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני. מה שמאוד אופייני לסיפור המקראי, בניגוד לסיפור האירופאי, שהוא לא חזותי, הוא לא ויזואלי. לא אומרים לנו אם זה יום, אם זה לילה, אם זה באוהל, אם זה בשדה, אם זה בליל כוכבים או בליל סערה, כלום לא אומרים לנו. אני יודע שזה בלילה ממה? שאחר כך כתוב, וישכם אברהם בבוקר. אבל זה במוח אני יודע. לא ציירו לי ציור כמו בתמונות, או בוודאי בטלוויזיה, שהכל חזותי. נכון? אז זה רק הערת אגב, שלא תביא לכם קושיות, למה לא כתוב מתי ואיפה ואיך. אברהם שומע קריאה את שמו, שזה מינימום, לא? זה שום תוכל אין בזה. ומיד הוא עונה במילה הנני. דרך אגב, אני אומר לו, אני חייב עכשיו להקדיש כמה דקות למילה הנני. כי המילה הנני, אתם יודעים שזו המילה של הנכונות המקסימלית. אבל היא מבוטאת באורח פלא במובן של נוכחות.
כשאני הייתי בבית ספר יסודי בירושלים, היו קוראים את השמות, כל שיעור, ואנחנו היינו אומרים, הנני. הנני פירושו, הנה אני. במקום להגיד אני כאן, אני אומר, הנה, אני, נכון? באנגלית, here I am, הנני. וזה מוזר, לא? להגיד, אני מוכן לעשות כל אשר תצווני במילים, אני פה. מה פה שאני פה? ומכאלה שאוהבים את הקושייה, למה השם שואל היקה, ולמה הוא שואל, אי הבל אחיך, יש להם עוד שוב פעם קושייה, מה אברהם חושב שאברהם... זה קושיות מדומות, כמובן. דיברנו על זה בפעמים הקודמות. אז מה פירוש הנה אני? כאן אני צריך לעשות הקדמה קטנטונת ולהגיד שהפסיכולוגיה המקראית שונה מהפסיכולוגיה המודרנית. אם ישאלו אתכם, הייתם במוצאי שבת בשיעור של סימון, אז תגידו, מה אתם רוצים? זה מצולם ומתועד. היינו וצולמנו. תשאלו איש מקראי, היית בשיעור של סימון, הוא יגיד משהו על השיעור, לא על המצלמה. שיוכיח שהוא לא נמנם ולא חשב על משהו אחר, והוא באמת היה נוכח. הוא באמת הקשיב. אתם מבינים את ההבדל? הגישה אחת היא פורמלית שאומרת, יש לי הוכחות שהייתי שם. אבל הוא עצמו לא בטוח שהוא היה שם. הגישה המקראית היא, תשמע, אפשר להיות ולא להיות. תוכיח שבאמת היית, במלוא מובן המילה. עכשיו, הנני פירושו בעברית חדשה, אני איתך בכל מאודי. כמו שאדם מטלפן עם השני ושואל אותו, אתה איתי? הוא אוכל גזר ואינני יודע מה הוא עושה וגוזים ועוד מקשיב לו עוד איזה שני טלפונים. אז הוא אומר, כן, אני איתך, הנני. אני ממש איתך. עכשיו, איפה אתם רואים את הממשות של המילה הזאת? למשל, יוסף, השם יעקב אומר לו שילך ויראה את, צון אחד, את שלום אחיו בצון, ויאמר הנני. הוא לא אומר הנני בתחילת השיחה. הוא אומר הנני באמצע השיחה, שפירושו, למרות מה שאתה מצווה אותי די מסוכן וכולו וכולו, אני מוכן ומזומן לעשות את זה. אם אתם מבינים את זה, אתם מבינים גם את הביטוי היקה. מה פירוש היקה? לא פירושו איפה אתה. מה פירוש היקה? למה אתה מתחבא ממני? למה אינך עומד מולי? מה חוצץ בינינו? למה אתה לא יכול להגיד הנני? מה זה שנעלמת לי פתאום? מובן? זה מאוד חשוב להבין. עכשיו, מה עושה יונה כשהוא בורח מהשם ההוא? טיפש שחושב שאפשר לברוח מריבון כל העולמי? הוא נביא, הוא לא חושב את זה. הוא מפנה את הגב לאלוקים. הוא מפסיק להיות נוכח. זה מאוד מאוד חשוב להבין. עכשיו, העקידה מתחילה במילה הנני, שאומר, הוא רק אמר לו אברהם. מיד הוא הגיב, אני איתך בכל מאודי. מה שתגיד לי אני אעשה. התחייבות טוטלית ללא ידיעת הדרישה. ואנחנו נראה אם הוא יכול לעמוד בזה. זה בעצם קל קצת להתחייב לפני שאתה יודע מה. ויאמר השם, כן? קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. טוב, זה הדבר האחרון שאברהם חשב שיבוא, נכון? הוא אומר, קח בבקשה, שזה מילת ריכוך, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. אז אתם כולכם מכירים את רש"י, אבל אנחנו לא הולכים כאן בשיטת המדרש. למה? כי המדרש מכניע, הופך את זה לדיאלוג, אבל זה מונולוג. אז בעל הפשט לא יכול לעשות את זה, פשוט אסור לו. אז למה השם אמר לו? בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. כשאתם מבקשים בקשה ממישהו, יש לכם שתי אופציות. אחת היא להגיד, יש לי בקשה קטנה ממך, זה שום דבר בשבילך. והאופציה השנייה היא להגיד, או יש לי בקשה ענקית ואני יודע כמה קשה לך, ובכל זאת אני נאלץ לבקש. אני לא אומר לכם מה יותר נכון, זה כי זה תלוי ביחסים וכו'.
כאן אנחנו רואים בעליל שזה מה שהשם עושה. השם אומר, אני יודע בדיוק מה אני דורש ממך. את בנך, ואחרי פרק כ"א זה נהפך ליחידך, ואני יודע כמה אתה אוהב אותו, את יצחק. אתם מבינים שמבחינה אינפורמטיבית המילים האלה מיותרות. שהיה להגיד, קח את יצחק. אבל מבחינת רגשית ודתית ואמונית, המילים האלה הם העיקר. השם אומר, אתה לא צריך להגיד לי שזה בנך יחידך אשר אתה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אולי אתם לא יודעים, אולי אתם כן יודעים, שבשירה החילונית הישראלית של החמישים השנים האחרונות, יש הרבה מאוד שירים שאפשר לקרוא להם אנטי עקדה. אבל הם לא כועסים על אברהם אבינו. הם כועסים על אבא ואימא שלהם. אתם יודעים, זה מדרש. אברהם לא מעניין אותם, אברהם ההיסטורי. מה שמעניין אותם זה ההורים שלהם. אבל מה שמובא הרבה, בהרבה שירים הכעס הוא, שההורים שולחים את ילדיהם למות למען ארץ ישראל, למען המולדת. והם נשארים בחיים. כמו אברהם. מה זה שהם, וזה מנוסח בדרך כלל ככה. אברהם היה עבד השם מושלם, אבל אבא, אני מאחל לעצמי מישהו יותר טוב. וגם ההורים שלי שם בעין חרוד היו חלוצים נהדרים, אבל יותר טוב לגדול בתל אביב או בניו יורק. אתם מבינים את רוח, את מהלך השירים האלה. בעברית שלי, השאלה מרתקת. האם אברהם היה רק עבד השם מושלם, או שהעקדה אומרת שהוא היה גם אבא מושלם, או שזה אי אפשרי? זה לדעתי שאלה שהשירים האלה מעוררים במלוא חריפותה ובמלוא צדקתה. זו באמת שאלה אמיתית. אתם יודעים שהרבה אנשים גדולים הם לא טובים למשפחה שלהם, כי מרוב מחשבותיהם הגדולות, והם יושבים בבית סוהר רוב חייהם, המשפחה שלהם לגמרי שכוחה ומוזנחת. זה דרך אגב נכון לגבי גנדי, שהיה אחד מגיבורי המאה ה-20. המשפחה שלו רק סבלה מרורים, הוא פשוט חי בספרות אחרות. אז כאן השם אומר, עוד לא התחלנו את הסיפור. השם אומר, אשר אהבת. מעניין, לא? זאת אומרת, יש לנו עדות בתוך הסיפור שאברהם לא אדיש לבן שלו, שהוא יודע מה זה בנך, הוא יודע מה זה יחידך אולי זה שהוא דואג לירושה, למורשת. אבל אשר אהבת, זה מילה רגשית מובהקת, נכון? קח נא את ביתך, את יחידך אשר אהבת, ולך לך אל ארץ המוריאב. מי שיודע לקרוא סיפור מקראי, יש אצלו נורה אדומה שמדליקה ואומרת, סליחה, לך לך? שמענו כבר לך לך, לא? מתברר שהצירוף לך לך מופיע בכל המקרא, בכ"ד הספרים, פעמיים בלבד. כאן הוא בפרק י"ב, ולך לך המקורי. עכשיו, מרטין בובר, שהיה מחוקרי הסיפור המקראי הראשונים, חלוצים, הוא קרא לזה מילה מנחה חיצונית. הוא אומר, זו מילה נדירה שמופיעה בשני סיפורים, וקושר את קשר ביניהם שאומר, שים אליי לב, דור שני. מילה מנחה פנימית היא שמילה חוזרת בגוף הסיפור, הרבה פעמים בצורה מובלטת, כמו המילה הנני בסיפור שלנו. המילה בן חוזרת 10 פעמים. השורש רעו וירו במשחק ביניהם חוזר הרבה פעמים. אלה מילים מנחות פנימיות שמגלות לקורא בעקיפין מהו הנושא של הסיפור. אבל מה אמר בובר? הוא לא הסתפק ביצירת גשר בין י' ב' וכף ב'. אלא אמר, רגע, רגע, מה זה בא להגיד? הוא אומר שהניסיון, זה באמת ניסיון נוסף לאברהם. הניסיון הראשון במרכאות, כי יש תמיד מחלוקת מה הם 10 הניסיונות. הניסיון הראשון במרכאות הוא, האם הוא מוכן לוותר על הכל כדי להיות אב של עם חדש ושל דת חדשה, נכון? לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. תעזוב הכל.
לעשות התחלה חדשה. אז הוא עזב את ההורים, את התרבות, את הכסף, את השפה, את הכל, הוא עזב. ואז הוא נאלץ לוותר גם על ישמעאל. וכמו שמישהו כאן העיר, למה? הכל כי ביצחק יקרא לך זרה. זאת אומרת, הוויתורים האלה הם מה שאנחנו היום קוראים ויתורים רציונליים. אם אני אומר לבן אדם, לך לאוניברסיטה ותלמד 8 שנים רפואה, אחר כך תהיה רופא, אז זה ויתור עצום, הוא חי חיים קשים מאוד 8 שנים, אבל שכרו בצידו. אז אפשר להגיד שכל הוויתורים של אברהם אבינו עד עכשיו היו רציונליים. היה להם היגיון פנימי. אבל עכשיו בפתח, בסיפור הנורא הזה, השם אומר, לא, לא, אני גם רוצה את יצחק. זאת אומרת שהוא רוצה את המטרה של כל הוויתורים הקודמים. תבינו את זה במלוא חומרתו. הבטיחו לו כי ביצחק יקרא לך זרע, עכשיו רוצים את הזרע הזה. הוא יישאר כלום, הוא זקן, ואין לו כלום. זה עוצמת הניסיון. זה מה שבובר אומר, המטרה של המילים האלה, לך לך. לקרוא את הלך לך שלנו בזיקה ללך לך הראשון, שבמידה מסוימת הוא שם אותו לו לעג, לא? אני הייתי אומר בשפה יותר רכה, שלך לך אומר גם שאתה אף פעם לא מגיע אל הקדוש ברוך הוא. אתה אף פעם לא יכול לשבת על המנוחה ונחלה. כל החיים זה הליכה. אתה חושב שאתה מצאת מקום שקט שם בבאר שבע? השם אומר לך, לך לך. אתה צריך להמשיך ללכת. עוד לא הגעת ואתה אף פעם לא תגיע עד יום לפני מותך. לך לך. בובר אחר כך ממשיך ואומר שבאמת פרק א' כולו, סליחה, י"ב, כולו דומה לפרק שלנו. למשל, שם יש יעד בלתי מוגדר. סליחה, ויתור בלתי מוגדר מארצך, לא, אלא ארץ, ראשית, שם יש 3 ביטויים, מארצך, ממולדתך, מבית אביך, שמקבילים לביטויים שלנו, את מנך, את יחידך אשר אהבת. זאת אומרת שהשם אומר מה גודל הקורבן שהוא רוצה. אחר כך יש יעד בלתי מוגדר, אלא ארץ אשר הראך. ואצלנו הוא אומר על אחד הערים אשר הראך. שם הוא אומר אשר אומר אליך. אם כי אתם יודעים שהדרך לא תניהל יותר ארוכה מהדרך חזרה? בפעם הראשונה אני מתכוון. כי יעד בלתי ידוע הוא מורגש כלוקח יותר זמן. כשאתה כבר יודע, הסוסים חוזרים לעורבה, זה הרבה יותר קל. אם כן, זה מה שכאן השם מוסיף לו. אתה צריך ללכת למקום שאני קובע. אתה לא מקריב אותו בבמה מאחורי הבית שלו. איזה סלע. והמקום אשר אומר אליך. ועלהו שם לעולה על אחד ההורים אשר אומר אליך. אנחנו הולכים קצת בקצב מועט מדי, אז אנחנו נחיש עכשיו את הקצב. עכשיו אברהם יכול היה לענות, לא? יש מה לענות. ויכולנו לתת שיעור שלם על השאלה למה אברהם בסדום צועק ובעקדה שותק, אבל אני לא יכול, אלא אם כן תלחצו עליי בסוף השאלה. לא יכולים להיכנס לזה בכלל. אבל אפשר להגיד באופן כללי, שבסיפור המקראי שתיקה כהודיה. כשאתה מתנגד, אתה אומר. כשאתה מסכים, אתה מבצע. וכאן השתיקה הזאת היא מאוד מאוד ניכרת. וישכם אברהם בבוקר, הוא לא אומר מילה אחת של תהייה, של שאלה, של כעס, שום דבר. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את 2 נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע הצעולה, ויקום, וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. זה פסוק של צייתנות גמורה. ואילו היה לנו זמן, הייתם רואים שהוא בנוי מאבני בניין של הפסוק הקודם. לקחת וללכת ועולה ובנו. כל המילים החשובות שבפסוק ב' חוזרות בפסוק י"ג ואומרות שלא רק שהוא עשה מה שאמרו לו, אלא שהוא הרגיש שבמה שהוא עושה הוא מקיים את צו השם.
אני לא יודע אם צריך לקרוא את זה עוד פעם, אבל אתם רואים שזה מה שכתוב כאן, בייחוד, ויקח את שני נעריו, מה צריך לקחת אותו? ואת יצחק בנו, דרך אגב, הכל הוא עושה בגופו, הוא לא נותן פקודות שיבצעו עצים, הכל הוא עושה בגופו, בעצמו. ויקום וילך, לך לך, לך, אל המקום הבלתי מוגדר עדיין, אשר אמר לו האלוקים. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. כולכם מכירים את המדרש שמובא על ידי רש"י, שהוא ראה עננה קשורה על ההר, והוא שעשה מבחן, מבחן דתי, לנערים שלו, והם אמרו שהם לא רואים כלום, וליצחק הוא עשה מבחן, והוא אמר שהוא רואה את הענן שם, אז הוא מבין שיצחק יקרא לו זרע, או שיצחק הוא הממשיך האמיתי שלו. אבל זה דרש, זה לא כתוב בתורה, מה אני אעשה? זה באמת פסוק קשה מאוד, איך הוא ידע? אבל הסיפור המקראי הוא כל כך קצר שאנחנו צריכים להניח שיש כאן שלבים שמדלגים עליהם, וכנראה שהשם אמר לו. בצורת ענן או בצורת דיבור, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד זה בוודאות מדרשית, אבל אין מנוס אלא להגיד דבר דומה מאוד. הוא יודע, עכשיו הוא יודע. וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, נלכה, אתם שמים לב למילים האלה המנחות, ונשתחווה, ונשובה עליכם. מזל שאני לא המורה שלכם בכיתה ב', לא הייתם שוחטים אותי. אני מקווה, ילדים מרניים, איך הוא יכול להגיד נשתחווה? לא, איך הוא יכול להגיד נשובה, לא? ילדים מרגישים קושיות, אם לא תמתמו אותם, טוב מאוד. וזו המטרה של הורים, אני מקווה שכך תהיו, לא לסתום לילדים את המוח כדי שלא ישאלו שאלות. אבל זה לא אומר שהם תצמח שם דתיות אמיתית, אם הם לא יודעים לשאול. אז מה פירוש ונשובה? אני לא יודע איך אני הייתי מטפל בזה בכיתה ב', אבל בכיתה י"ב אני מבטיח לכם שהייתי אומר, אברהם אבינו משקר. ומי שלא מוכן להודות בזה, משהו עקום אצלו בקריאה, הוא לא מבין מה שכתוב פה. כי השם אמר לו שהוא לא ישוב עם הנער הזה, לא? אז השאלה היא, למה הוא משקר? מה, הוא אוהב לשקר? מה, למה הוא אומר נשובה? בכל רם, כן, בבקשה. אולי גם להוסיף את השאלה, למה? רק למה? טוב, זה כמעט אותו דבר. לא צריך להגיד להם כלום. לא, לא, הוא רוצה עכשיו, טוב, אז זה צריך טוב ששאלת. הוא עכשיו החליט שהנערים יישארו פה עם החמור, ואילו רק הוא עם הנער והעצים ילכו אל ההר. אז הוא צריך להסביר להם, הם חושבים שתפקידם, סליחה, תפקידם הוא ללוות אותו. אז הוא אומר להם בעברית של ראש הממשלה, לשומריו, אנחנו רק הולכים פה צ'יק צ'ק וחוזרים. זה מה שהוא אומר. אני מדבר לך על הפשט של המילים. נשתחווה, ואתם יכולים לראות אותנו מפה. עכשיו השאלה הגדולה היא למה הוא לקח אותם ולמה הוא מתפטר מהם. כי זה עולה לו להתפטר מהם במחיר של שקר. לא נורא כל כך, לא צריך להגזים. אבל זה דבר מעניין, לא? אי אפשר לקרוא את זה מהר ולדלג ולפחד. זה מה שהתורה אומרת. אז אם תשאלו אותי, למה הוא לקח אותם בכלל? מה, הוא לא ידע מראש שהוא לא ירצה אותם? הוא לקח אותם כדי לסוות את ההליכה מסרה, זה השערה. שזאת תהיה הליכה נורמלית, לא? אברהם, אנשים בכלל בארץ ישראל, או בתקופה ההיא, במקום שלא היה שלטון מרכזי, לא הלכו לבד. אתם יודעים, שאול הלך לאנדור עם שני נערים, בלעם הלך עם שני נערים. אתה הולך עם נערים, אתה לא הולך לבדך. אתה לא מוגן. אז אני מבין שכדי ששרה לא תשאל שאלות מיותרות, לא נעימות, הוא אומר לה, הנה, מה את רוצה, נערי? אבל למה כל כך חשוב לו שהם לא יהיו? אתם מבינים, השקר מעצים את השאלה, והשאלה היא העיקר. למה הוא לא רוצה שהם יהיו שם? אסור להמשיך לקרוא בלי למצוא פתרון, בבקשה. רוב הקוראים ככה חושבים. בכל כיתה שאני מלמד יש תמיד מישהו שמייצג את הדעה הזאת, שאומרת שאברהם היה נביא,
אתה נתת מגרסה רכה וחכמה של זה, הגרסה היותר פשוטה היא שאברהם היה נביא וידע את סוף הפרק והוא אומר אמת. אם אברהם היה נביא, מחקת את העקדה. אני רוצה שזה יהיה ברור לגמרי. אם אברהם היה נביא בשעה הזאת ויודע את הסוף הטוב, אין ניסיון, אין עקדה, אפשר למחוק את הפרק הזה. הוא לא שווה כלום. אז נא לא להרוס את הפרק לטובת הפסוק. אתם יודעים, זה לא משתלם, זה פשוט. עכשיו, לחשוב שאברהם אבינו חושב שיהיה happy end, אבל הוא אומר את זה בוודאות, זה כמעט שק. לא הרווחת, הגרסה שלך לא מרוויחה הרבה. אני מציע שיות שהזמן שלנו מאוד קצר, אז אני אגיד את מה שאני אומר. אני חושב את זה בלהט ליבי, שהפסוק הזה אומר שלעקדה אסור שיהיה מימד חברתי. זה בינו ובין קונו. וחלילה שמצלמות הטלוויזיה היו נוכחות שם. שאנשים, שהוא כשהוא מניף את המאכלת, הוא יחשוב מה הם יספרו להיסטוריונים. מה הם יספרו בבית? רעדה ידו או לא רעדה ידו? זה לא ייתכן, פשוט לא ייתכן. דת ישראל היא דת ציבורית. בלי מניין אנחנו לא מתפללים. אבל יש דברים שהם בינך ובין קונך. ממש. כמו השרית עם אנשים באלוקים בתוכל. אתם תארים לכם שעוד היו שם, כל הבנים שם יושבים במעגל ורואים את המלחמה הזאת של יעקב במלאך, אבל זה בלתי אפשרי בכלל. אז אברהם אבינו, אני חושב, מבין מה שאנחנו בעצם צריכים להבין גם כן. שהוא לא יכול להקריב את בנו בנוכחות של אנשים. שזה תטרה דה סטרה, שייכנס אלמנט לא טהור. או שיש חשש כזה, מישהו ירים את ידו. רציתי להעיר שזה מאוד מתאים לדימוי של חז"ל כאברהם כהר. הדימוי שאתה מצייר כרגע כאברהם כדמות שמצד אחד היא תמיד מתקדמת, אך מאידך יש בה גם את הצד שהוא עולה והוא ניצב לבד על ראש ההר. לבד, לבדו, כמו הר. נכון. חז"ל אומרים שיעקב הוא אבן, ויצחק הוא, ואברהם הוא הר. אם כן, זה בשפה סמלית, מה שאני אומר בשפות יותר מופשטות, זה בשפה סמלית. אני חושב שאברהם פשוט לא יכול לקחת את הנערים האלה. הוא מעדיף לשקר. אולי יש עוד דבר אחד, שאם הם היו רואים אותו מניף את מהמאכלת, הם היו עוצרים בעדו. זה דבר שאני לא יכול להעריך אותו, למה? כי זה בתקופת המולך, והם היו רגילים לדברים כאלה. אז אם הם מהווים גם כן עיכוב אפשרי, ואתם יודעים, אנשים שעושים דבר מאוד לא נעים, שמחים שמעכבים אותם. אז הוא מסלק מראש את העיכוב, אני לא, זה או כן או לא. הדבר הראשון הוא עקרוני בעיניי, הדבר השני הוא אפשרי בעיניי. על כל פנים זו עובדה. והנערים יושבים שם. עכשיו הגענו לפסוק ו'. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. כן, אתם רואים שיש כאן כמה דברים, המבוגרים מחלקים את זה בין המבוגרים ובין הילדים. את הדברים המסוכנים לוקח האבא, ואת הדברים האחרים הוא נותן לבן. את האש, שזה איזה, נאמר, כלי של מתכת שבו יש גחלים לוחשות. הוא לוקח וגם את המאכלת. ואילו את העצים שהם כבדים ואין בהם סכנה, הוא מתאים על גבו של הילד. יש כאן שאלה מעניינת שאני לא יכול להיכנס אליה בכלל, וזה גילו של אברהם, של יצחק בעקדה. אתם יודעים שרש"י אומר שהוא היה בן 37. עכשיו זה נראה כמו פשט, למה? כי שרה במותה, בלידתה הייתה בת 90. ובמותה, שזה בפרק הבא, היא בת 37. השאלה הגדולה היא רק האם היא מתה בגלל העקדה. אז זה לא כתוב, אתם מבינים? מי שהולך לפי הפשט הולך רק לפי מה שכתוב. אז אם היא מתה 20 שנה אחר כך הוא בן 17. והיא מתה 25 שנים הוא בן 13. ואבן עזרא אומר שהוא חושב שהוא בן 12. כי הוא לא בר מצווה, הוא אומר, זה הוא יודע בוודאות, כי הוא לא שותף לעקדה, לניסיון העקדה. אבל יחד עם זה הוא די חזק לשאת עצים. אני הייתי מוריד את זה לשמונה.
אבל זו תחושה כזאת, הוא ילד, הוא בעליל ילד. למה חז"ל כל כך אהבו את החשבון הזה? כי הם רצו שיצחק יהיה שותף, ואתם רואים בתפילות שלנו תמיד אומרים, מי שענה לאברהם וליצחק, זה שני אנשים שותפים מלאים כמו המרגלים עם האשכול. אבל זו גישה מדרשית שיש לה אינטרס אחר. לפי הפשט, זה אב זקן ביותר עם ילד בן זקונים במלוא מובן המילה. ועכשיו הם הולכים, וכתוב, והלכו שניהם יחדיו. אילו הייתי מפסיק כאן את השיעור והייתי אומר, מה החלום של כל ההורים שלכם? והלכו שניהם יחדיו. לא? אומרת שאין פער הדורות ואין מרד והכל הולך בהרמוניה במשפחה, לא? במילים נהדרות, לא? תראו לכם שבבר מצווה הדוד אומר, איזה משפחה נהדרת, והלכו שניהם יחדיו. אבל במחשבה שנייה אתם חושבים, זה הרמוניה קצת מדומה, לא? כי האחד יודע והשני לא יודע, הוא מסתיר ממנו את האמת. וזה שהוא מסתיר ממנו מאפשר את ההרמוניה. אתה עוד לא גמרת להגיד את המחשבה הזאת, והנה הצעיר מתעורר ושואל. ויאמר יצחק אל אברהם אבי, ויאמר, אבי. ויאמר, הנני בני, הנני בני, הנני בני. ויאמר, הנה האש והעצים, ואיה השה לעולם. עכשיו שימו בבקשה לב, שיש כאן הרבה מילים מיותרות. ויאמר נחוץ, נכון? יצחק מיותר, אבל נניח שנחוץ. אל אברהם אביו מיותר לחלוטין, כי זה שני אנשים, לא יכול להיות אל מישהו אחר, נכון? ואחרי שלוש המילים האלה כתוב עוד פעם ויאמר. הרי איתם כדבר הזה? ואחרי כל הדבר הזה כתוב בסך הכל כלום, אבי. מה פירוש אבי? אני יכול לשאול אותך משהו? אתה נותן לי רשות הדיבור, או שים לב אליי, משהו כזה? מה המשמעות של זה? זו תופעה סגנונית, נכון? אז זה, לי זה חד משמעי, שבאמצעים הסגנוניים האלה התורה רוצה לומר שאלו מאוד קשה לשבור את השתיקה. הוא עשה מאמץ אדיר, פעמיים ויומר. והוא יודע מי הוא, והוא יודע מי אביו. ובסוף הוא אומר, אבא. ואבא מרגיש את המאמץ הזה ואומר לו, הנני בני. יפה, לא? יוצא לקראתו ואומר, אתה בני, אל תפחד, דבר מה שיש לך לדבר. הוא אומר, אני איתך, הנני בני. ואז הוא אומר, הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה. אבא, אני הבנתי שלא לקחת כבש מבאר שבע. מי משוגע לסחוב כבש 40 קילומטר? אפשר להשתגע. כבש ישתגע ועוד ייפצע וכו'. הייתי בטוח שתקנה את זה בעיר עתיקה. יש שם שוק, תקנה. אבל אתה בא אל השם בידיים ריקות. היה זה לעולה, לא? שאלה טובה, לא? אבל יש כאן דבר מוזר. בשאלה של יצחק חסרה מילה. נו, תסתכלו רגע, מה חסר שם? המאכלת. מה, הוא ילד אינטליגנטי להפליא? לא, ראינו. למה הוא לא אומר, הנה האש, והמאכלת, והעצים? נו, למה לא? כי הוא מפחד. אני לא צריך להיות זיגמונד פרויד בשביל זה, לא? זה ברור כשמש, לא? שהוא עוקף את המילה שלא ניתנת לביטוי. זה, המילה מאכלת מופיעה בכל התנך שלוש פעמים ותמיד על בשר אדם. המקום השני, האחד הוא במשלה, זה לא כך משנה, אבל המקום האחר זה על פילגש בגבעה. שהבעל, אשתו הנאנסת, הנרצחת, מוותר בעזרת מאכלת. זו מילה מפחידה כל בן אדם, גם שלא יודע את זה. אז מה שאורי סימון מרגיש, אברהם אבינו לא מרגיש? אברהם אבינו אומר לעצמו מיד. הוא לא אמר מאכלת. הוא יודע שזה הוא, לא?
או סליחה, הוא מפחד שזה הוא. אז עכשיו השאלה הגדולה, מה צריך אברהם אבינו לעשות? איך יוצאים משאלה כזאת? אבל לפני שאני עושה את זה, אני ניגש אל הלוח.